ברוכים הבאים לתוכנית נוספת של הסרט הגדולים. התוכנית שעשה לכם קצת סדר בכל הבלגן, ויש לו מעט. שלום לך, דבר. שלום, ניר קוזין. התוכנית האחרונה לכנס החורף. יפה, וואי, לא שמתי לב. את האחרונה. יהיה משהו מיוחד, הבאת איזה הוגה, איזה משהו. לא, כי יש לנו גם תוכניות סיכום בשבוע הבא. סתם כאילו אמרת שזה... אבל זו תוכנית האחרונה שאנחנו מסכמים את הכנס. לא חגיגית. הכנס הסוער הזה שהיה עבר עלינו. שימו לב גם לדגש במילה כנס. כנס, בוודאי. אין דבר כזה? מושב. יש כזה דבר שזה שני כנסים. אין מושב חורף ואין מושב קיץ? לא, לא, לא. יש כנס קיץ ויש כנס חורף, שזה למעשה מושב אחד. יפה. כמה מושבים בכנסת אחת? ארבע. ארבע. זהו. למדתם. פשוט. אתם יכולים לחבות עכשיו את התוכנית כי למדתם את הדבר הכי חשוב, אבל אם בכל זאת נשארתם, בגלל שזו תוכנית האחרונה של הכנס, נתחיל דווקא... לא, אתה יודע מה, אני אעצור אותך, לפני שנתחיל במקום העשירי. נתניהו אמר בנאום שלו, כשהוא אמר שהוא משה בהי, הוא אמר, אנחנו נעביר את זה למושב הבא, מושב זה. לכנסת הבא. כן, לכנסת הבא, זאת זה שהוא התבלב, הוא דיבר על מושב. ואז באופוזיציה אמרו, הוא מנסה לעשות לנו תרגיל, כי הכנס הבא הוא חלק מהמושב הזה, הוא מנסה לעשות לנו פה תרגיל. אז לא. לא, גם הוא לא יודע שזה כן, זה מושב, ולא מבין מה יהיה, חברים, זה בא בחוברת שאתם מקבלים. טוב, אז כאמור. עכשיו אפשר להתחיל. תודה רבה לך. כנס, תוכנית אחרונה של הכנס, לכן אנחנו נתחיל דווקא מהסוף. ובמקום העשירי, הפעם נפתח במחמאה. אפשר, אפשר להחמיא אחד לשני. ואפילו בחינניות מסוימת במקום העשירי. אף אחד שהיה פה בכלל לא היה בכנסת הקודמת, חוץ ממך. שכם. הם סירבו לה, כי לא משנה, ראיתם בטלוויזיה. עזוב, דברים שרואים מכאן או רואים משם, מי כמוך עכשיו יודע. בכל מקרה, זו הסיבה היחידה שהסכמנו. תודה רבה. אגב, נראית הרבה יותר שמנה בטלוויזיה. רבים אומרים לי את זה, ואין לי בעיה. את נראית הרבה יותר יפה, אומר שלום דנין, או חבר הכנסת לחברת הכנסת מירב בן ארי. במציאות. במציאות. שמע, זה מחמאה? לא בטוח. זו מחמאה? לא בטוח. לא בטוח עד כמה זו מחמאה. יש דרכים להחמיא לאישה, או בכלל. או בכלל, מה זה? את יפה. זהו. לא בהשוואה. אתה יודע, יש כזה מחמאות כאלה שאתה חייב להכניס את הדווקא בהם, כן? אתה יודע, בסופו של דבר מירב מיכאלי מופיע הרבה בטלוויזיה. מירב מיכאלי. מירב בן ארי. מופיע הרבה בטלוויזיה, גם בוועדות, גם כשמראיינים אותם. להגיד למישהו שמופיע הרבה בטלוויזיה, נכון. אתה נראה יותר טוב במציאות? זה גם להגיד, אתה דווקא נראה יותר טוב במציאות. או דווקא זה בכלל. דווקא זה הכי גרוע. מה שאתה חשב עליך לפני. לי תמיד אומרים שאני נראה פחות שמן במציאות. וואו. כן, שזה מאוד מחמיא. ומה אתה חושב על זה? שזה מחמיא? לא. איך אני נתפס עכשיו? דווקא אתה נראה יותר טוב במציאות. כן, אתה נראה. דווקא, גם אתה נראה. דווקא מבעל. כן, כן. גם אתה נראה מצוין. תודה רבה לך. טוב, מה לך אומרים אגב? שאני נראה גדול יותר במסך. נדב מאוד. שוואו, אתה קטן. נדב מאוד קטן. חבר'ה, זה רק נראה שהוא ענק כאן בענקים, הוא מאוד מאוד קטן. גם המסך לא נראה ענק, לא יודע מה רע. מסתבר, אתה יודע, אגב, זה קטע, כשברדיו כשאתה מדבר, אז אתה נשמע דמות מאוד מאוד מסוימת. אחרת, לגמרי. בדיוק, כשרואים אותי, חשבנו שאתה איזה בריון כזה וזה. זה הכל. חבר'ה, בלי מחמאות, תעשה את הקול של הרדיו. שלום, בוקר טוב לך, אפי. אוקיי. ברשותכם, אנחנו נמשיך להישאר באזור הוועדות. הפעם הסתכלנו על היופי והאופי. עכשיו בואו נלך לטמפרטורה, וזה אולי המאבק העתיק ביותר בין גברים לנשים. הנה, במקום התשיעי שלנו. מי הדליק את המזגן, אלוהים? ינון! קיביתי אותו לפני 10 שניות. איזה 10 שניות? 10 שניות. את לא מבינה איזה... את, בוא, אני חשבתי שהלכת, אמרתי, עליזה הלכה, אני אדליק את המזגן, אני אכבה את המזגן. אני ראיתי שעליזה לא מדברת, אמרתי, אין לה אוויר, היא לא נושמת. הלכתי להנשים אותה, לשים לה שם אוויר קצת. אוף. ינון! ינון! אנשים צריכים להבין, אתם צריכים להבין את הדמויות שמופיעים בחדר. עליזה בראשי, היא לא חברת כנסת, אומרים קוראים לה חברת הכנסת בראשי הרבה פעמים ליד הכנסת, כי היא הדמות, היא מנהלת סיעת הליכוד, והיא אישה חמה. היא זו שצועקת, היא זו שעובדת קשה. מכירים את ה... אני אתן לה... כן, בבקשה. בעד. בלילות. בעד! קואליציה נגד! זאת עליזה בראשי. כן. אז הגיוני שיהיה לה חם. ינון אזולאי מכיר. בדיוק. ונחנקת, אל האוויר. פוס, מה שנקרא, חמים. ואז מגיע פרידמן. אז מגיע ינון! מי הדליק את המזגן? עכשיו תראו, בוועדות, יכול להיות אחרי הרבה מאוד זמן, אני, מי שישב בוועדות לא פעם ולא פעם, באמת יכול להיות חנוק. חנוק, אבל יכול להיות כפו. תקשיב, כשיש יושבי ראש ועדות... אני אגיד לך מתי כפו כשאין הרבה אנשים בחדר. כשיש הרבה אנשים בחדר, זה יכול להיות גם אפילו חנוק. כן. ממש. אבל אני כבר בגיל שאני אף פעם לא, כמעט ואף פעם לא קר לי. תמיד חם לי.
זה מתחבר גם לה... בטלוויזיה תמיד חם לי, ובמציאות קר לי, כי אני יותר הזה. את האולפן אתה אוהב חם או קר? אני אוהב קר. אני גם, אוהב תמיד קר. אל אולפן שאני אומר... אני יודע, אצלי אני נכנס כפוש, זה צריך להיות. אבל לפעמים אתה נכנס לאולפן... ואני שקר לו כל הזמן. נכון. אבל אולפן צריך שיהיה קר. אם אנחנו פותחים את האירוע הזה, אז נגיד שמורן אזולאי מגישה... מה, הוא פותח חזית עכשיו? אז אני מרגיש כאילו שצריך לחלק מגבות ספא, כשאני נכנס לרוב שחם פה! סאונה יבשה. ואז אני הולך ולוחש למישל באוזן, תדליק קצת את המזגן, ואז הוא מדליק, ואז זה נהיה מקרר בשר. תלוי איפה זה, אין באולפן נעים, יש או קר מאוד או חם מאוד. קר גם בוועדה. יפה, יפה מאוד. טוב, אנחנו נשארים עם מירב בן ארי, שהפעם חומדת לצון וקצת מסתלבטת על השר וסרלאוף. הסתלבטו עליה קודם, לכן עכשיו היא מחזירה. והסתלבטות יפה על השר וסרלאוף, מה שנקרא שתוכן צעירות במקום השמיני. אבל אני חייב לומר משהו א-פוליטי. א-פוליטי. אני חושב שיש איזשהו מקום... בעולם. מקום בעולם, שהוא מקום פנימי... נכון, היית בגולני? היית בגולני? זה מה שנקרא לטחון צעירות, וסר לא. להביא לך עוגיות, צפי. אני עושה את זה בשמחה. אין הקדמה יותר מדויקת למה שאתה עובר עכשיו במליאה. בואו נספר מה קרה פה, אז בעצם הקואליציה... מה קרה? הקואליציה ניסתה למשוך זמן, פה במקרה הזה זה על התקציב, בקריאה ראשונה, למה? כי באותו זמן היושב ראש של וסרלאוף, הלא הוא איתמר בן גביר, ישב במסע ומתן... עשה שרירים. בדיוק. עשה שרירים במסע ומתן עם ראש הממשלה, דחק אותו לפינה כדי לקבל את המשמר הלאומי שלו, בתמורה לכך שיסכים להשהות את החקיקה. זה הכי שלו שיכול להיות. זה המשמר הלאומי בראשות השר לביטחון לאומי, בן גביר, מחפיף לגמרי את המשמר. בהובלת, בפקודת, באיך זה, איך זה... שלא. בגדול. ולכן וסרלאוף, שעלה כדי לסכם, כשר מסכם של הדיון, אמרו לו, רק באיזשהו שלב גם ראיתי את איתמר בן גביר נכנס, עושה לו... מה זה, נתניהו נכנס? לא, אבל בן גביר עושה לו... לא, אבל בן גביר עושה לו... תמשיך כאילו. ימשיך כבודו, תמשיך לטחון את הצימות. אמרו, מסכן, איך הוא טוחן את השר שלו? זה לא עכשיו שר, זה מפלגה שלו, טוחן אותו שם. אם כבר אתה שם מישהו... נתניהו חושב שהוא מצביע, נכנס, התיישב, ואז הוא מבין שלא מצביעים, איתמר ממשיך להתעקש, יצור פוצה, פותרו את העניין. וזו לא פעם ראשונה, כמו שאומרת מירב בן ארי. כן. תחנו את השר והשר לעוף מספר פעמים. תראו, השר הצעיר ביותר. השר הצעיר ביותר, אבל זה חלק מהעבודה, דרך אגב, להיות שר. מתחושים שלהיות שר זה רק מנעמי השלטון, רכב, עוזרים וכן הלאה, לא. זה גם לשבת פה במקרה הזה, לא, אבל גם בשעות הקטנות של הלילה, ולטחון, אכל את הראש, זה הקתדרה על שם... במקרה הכי גרוע עושים, קוראים פסוקי תנ״ך ומדברים על... בגדול אפשר לפתוח את הקתדרה על שם יובל שטייניץ לחפירות בלילה. ככה לומדים, חבר'ה, אם אתם רוצים לעשות שיעורי בית. אם כן, נעבור למקום השביעי, אתם יודעים שאנחנו תמיד מקדישים פה פינה חמה בלב לוועדת הכלכלה. זה נהיה קבוע. כן. עצה לחיים. לא כי אנחנו רוצים. לא, כי זה קורה. כי זה קורה. חבר הכנסת דוד ביטן הוא יושב ראש ועדת הכלכלה, ולעת מצו מציע עצות לחיים, טיפים איך לדעת להתנהל בעולם הפוליטי ובכלל. הפעם... זה בדיון על מוסכים. על המוסכים. אבל זה לא קשור לגמרי מוסכים, זה בדיון על מוסכים. במקום השביעי. מועצה מייעצת. מועצה מייעצת, בסדר, זה כמו סיעת הליכוד, שמחליטים החלטה בלי התייעצות, ואחר כך מחייבים אותנו להצביע לפי אותה החלטה. נו, מזל שיש כאלה שלא מקבלים את זה. לא מאמין. חבו את המצלמות. אני מתנדב להיות יועץ של היועץ חינם. לא לסבך את דוד, תחבו את המצלמות. אם הכל מוכן, אומרים לנו, זו ההחלטה ש... בחיי דינקום. מתייעצים איתכם, איתנו אף אחד לא מתייעץ. דוד קיבלנו את המצלמה בקטע הזה. בסדר, אז כל הדברים האלה, בושה. אאוץ'. כן, אאוץ'. זה הקיצה לסיעת הליכוד, לנתניהו וללוי, לא מתייעצים איתנו. כן. תראה, אני מכיר השוואות שעושים לסיעת הליכוד, לפעמים אומרים שזה בזל, לפעמים אומרים שכונה. לאיגוד המוסכים, אני אף פעם לא זוכר שישבו את סיעת הליכוד.
זה כמו באיגוד המוסכים, אומר חבר הכנסת דוד ביטן. דמיין את סיעת הליכוד כמוסך. כמוסך. דמיין את זה בראש. אני מדמיין. מה אתה רואה כרגע? אני רואה מוסך. אני רואה את חבר הכנסת דוד ביטן, רק דקה הולך לתקן משהו את הפלאג שלה הזה. אבל בעצם מה שאומר כאן חבר הכנסת דוד ביטן, כמו שאתה אומר באאוט שלו, זה שכמו באיגוד המוסכים שמקבלים החלטה ולא שואלים את, את החברים ומורידים עליהם. את המוסכניקים ממש בשטח. אז ככה אנחנו בסיעת הליכוד, רוצה לומר, קיבלו החלטה על הרפורמה המשפטית. תבואו להצביע בעד. ואל תבלבלו את המוח. אל תגידו זה טוב, לא טוב. לא שאלנו אתכם. אל תגידו לתקן פה, לתקן שם. תבואו ותצביעו בעד. עכשיו, אתה יודע מה שבאמת מדהים? שרגע לפני הקריאה השנייה והשלישית, התכנסה סיעת הליכוד. נזכרו פתאום. לדבר על זה. טוב שנזכרתם. על הרפורמה המשפטית. האירוע. כן? אנחנו נעסוק הרבה ברפורמה המשפטית, גם בהמשך יש לנו מן הסתם אחד הקטעים שנכנס לבוא. אתם לא בסדר, הם שמעו. באמת? יש לך בעיה עם זה? עכשיו? טוב, אנחנו נקראת קריאה שנייה. זה כבר מאוחר מדי. סליחה. חבל שלא באתם קודם, או שאמרתם קודם. למה לא אמרתם את זה בדיון הסיעה הקודם? בדיוק. שלא היה מעולם. אם כן, אנחנו ממשיכים, אנחנו, אפרופו, אתם יודעים, הרפורמה, המהפכה המשפטית, שוטפת כאן את הכל, צובעת את כל דיוני המליאה והוועדות. ולכן אנחנו הולכים לוועדת החוקה, ידועה לנו. הרבה אלמנטים דתיים היו שם. תסביר. הלכות כאלו. כן? שהכניסו את ציונות הדתית אולי, עדיין שמה, שמחה רוטמן, ציון תיפדה. ציון אז תיפדה. חבר אופוזיציה, זרמו איתו. יפה. ומה קורה שאתה... מביאים את האלמנטים שלהם. נכון. מה קורה שאתה צריך להצביע הרבה מאוד פעמים, אתה לא יודע אפילו על מה? חבר הכנסת גלעד קריב במקום השישי. הסתייגויות מספר 648 עד 653, מי בעד? לא, רגע, תתן, שנייה. מי נגד? זה לא יכול, תקשיב. מי נגד, רבותיי? אנחנו לא מצליחים לעקוב. רוטמן, אנחנו רוצים לראות, אי אפשר ככה לעשות הצבעה על הסתייגויות. ההסתייגויות נפלו. אי אפשר. הסתייגות מספר 650. אני לא, אנחנו רוצים לעקוב אחרי זה. להיות, שנייה. זה לא ייתכן. זה לא ייתכן. זה לא ייתכן מה שאתה עושה. מי נמנע? נמנע. עושה שלום ברחמם. הסתייגות מספר 410, רוויזיה, 410 ברחמיו, יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. חברת הכנסת מטי, צרפתי הרכבי, את רוצה לצאת? התגדל והתקדש מרבה, ועל מה דיברה קירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחי. תעמדו, צריכה בניין, זה הכבוד. גורד קדיש, חוזקת, יד, היום לא ראש חודר, 412. מי בעד? רק אשכנזים, דב, ספרדים לא עומדים בקדיש. למה ספרדים לא עומדים בהתגדל? אני נגד. מה, מה יש לך, צריך לפחות עשה, את זה אני יודעת. שאלה, נדב, השאלה היא האם... זה ממש לא בסדר שעומדת בהתגדל. כמה תעמוד? קוראים לה התגדל, קוראים לו קדיש, לא? לא עומדים בהתגדל? תגיד לי, ספרדים עומדים בהתגדל? למושג. שלא אצטרך לדעת אף פעם. לא יודע. כן, א', יפה, אבל כשאומרים קדיש בבית קברות, או אומרים קדיש בתפילה, כולם עומדים. אני לא, אני מכיר שעומדים, כן. אני הולך לבית כנסת. אני אומר, לא יודע, אבל עומדים. מרוקאי עומדים בקדיש. אגב, לא תמיד. לא, עומדים. תלוי איפה. תלוי מתי. תלוי מתי. נכון. זו שאלה של תלוי מתי. הנה, אז גם אצלנו, זה תלוי מתי. לא תמיד. יש חלק שאתה יושב וחלק שאתה עומד, זה נכון. קטע. לא יודע למה פתאום זה... תעמדו, תעמדו. תעמדו, תעמדו. זו ממש חרפה שלא עמדת. זאת דבי ביטון. והתגדל, והתגדל. אני עמדתי דרך אגב. זאת דבי ביטון, מי שקורא את קדיש... על מה? על הדמוקרטיה כנראה? כן, על מדינת ישראל, הדמוקרטיה שופלת. ברור. זה מטי צרפתי הרכבי, שהופכת להיות כוכבת לא קטנה בתוכנית הזאת. היא רצה להיכנס לסרט הגדולי. נכון. אבל מאוד, ליבי יצא... עלינו עלייך, מטי. ליבי יצא לחבר הכנסת גלעד קריב. איפה אנחנו? איפה אנחנו? איזה סגות רוויזיה, רוויזיה! עכשיו, אתה יודע, איך אוהבים להגיד בטוויטר? חדש פה? זה הוועדה של שמחה רוטמן. זה סדר הדברים! להמתין רגע, לעבור. הסתייגות מספר 9, טמפרטורה, אתה לא מבעד. זה לא יהיה. 4, מי נגד? 2. אני רחמי היו על אייל מנהל הוועדה. איך הוא יחד? וכל פעם קארין אלהרר אומרת, לא, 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 קרויזר לא הצביע. קרויזר לא הצביע. אני ראיתי. הוא רץ בשטף. תראה, הוא יודע שיש 9 לקואליציה. 9 בעד, 4 נגד, 1 נמנע. לא, קרויזר לא הצביע, זה היה צריך להיות 8. עכשיו תקשיבו, זה גם משימה כמעט בלתי אפשרית, 2,500 הסתייגויות. יותר. 5,900. הצביעו על כולן? כן. לא צמצמו את זה קצת? אולי משיכה שלא, לא הורידו ל-2,000. אלפי הסתייגויות. אלפי הסתייגויות לגמרי. תודה רבה על התיקון הזה. עברו את ה-5,000. לצלוח את זה, זה גם בלתי אפשרי, כי יש ראש ועדה. זאת אומרת, באיזשהו שלב אתה צריך לתת גז. אבל אהבתי, אהבתי את האירוע הזה. אז זה גז, רצו להספיק להעביר את הרפורמה, בסוף איפה היא? מהיום אני לא אומר, יהיה קרוע להתגדל על הרפורמה. להתגדל. על הרפורמה. לכו, אתם לא עומדים בהתגדל? תעמדו, תעמדו. טוב. זאת הייתה הוועדה של חבר הכנסת שמחה רוטמן. זה קטע גדול. ההתגדל? של דבי. אגב, דבי ומטי. דבי יותר. דבי ומטי לדעתי. צמד. כן, הם רצות כאילו ביחד. כן, נכנסו ביחד. יש איזה...
שתיים דרומיות גם, אגב. כן? צבי ביטון. היא אומרת לך משהו על הצבי ביטון, דבי ביטון, דרך אגב? צחקה איתי השבוע, אמרתי לך להפסיק לקרוא לצבי. אוקיי. אבל היא בעד צבי, זה בסדר, אפשר לקרוא לצבי. מה קורה לצבי? מה נעשה, זה היושב-ראש שלה, זה חבר שלה שהמפלגה קרה לצבי. כן, כן, כן. לא אנחנו התבלבלנו, במפלגה שלך מתבלבלים. טוב, אם כן, גבירותיי ורבותיי, נלך למקום החמישי הפעם, אז זאת הייתה הוועדה של שמחה רוטמן. כאמור, יש עוד ועדות משניות, שבמקרה מי שבעיקר מנהל אותם הוא יושב-ראש הקואליציה, אופיר כץ. לא. אז קילי משה, קילי משה טורפז, יש לו הצעה. במקום החמישי. תראה, אני אגיד לך משהו. למה ככה? האמת היא שמה שקורה פה בכנסת זה שיש פה פורסט גאמפ פרלמנטרי שקוראים לו אופיר כץ. לא משנה באיזה ועדה אתה בא, הוא בראש הוועדה. אתה בא לדרי, שם. זה סעיף? שם. זה הסתייגות שמתחשבת בי, אתה אומר. אני רואה אותך אחראית לזה, כי יש לכם 32 ח"כים והוא עושה הכל. עכשיו, מלא בכנסת הקודמת, שהייתם באופוזיציה, הוא וקרי עשו הכל. עכשיו קרי נהיה שר. קרי עזב אותי. הוא לבד פה, אז אנחנו חושבים אתה רואה איך הוא משתלט לבד, הוא לא צריך אנחנו חושבים שבנסיבות האלה לידון בפני הוועדה זה מיותר, יהיה כתוב בפני אופיר כץ ואז לא צריך בפני הוועדה. תודה. איך אני אתנגד להסתייגות הזאת עכשיו? אופיר כץ, הכל בכל מקום בבת אחת, הפורסט גאמפ של של הכנסת הזאת, אבל חוץ מדרעי אני לא זוכר עוד איזה ועדות. ועדת הכנסת. אוקיי, וזהו, אבל... כן, אבל זה... טוב, האמת שאלה שלוש הוועדות שבהן קרו כל הדברים, ועדת חוקה, ועדת הכנסת וועדת חוק דרעי. תראה, להיות יושב ראש קואליציה זה תפקיד מאוד מאוד קשה, שאל את עידית סילמן, ולהיות גם יושב ראש קואליציה... הראש שלה כל כך קשה, היא פרשה. כן, היא לא פרשה. היא החליטה... לעזוב, מסיבות אידיאולוגיות. אפרופו החמץ. כן, בוא נעבר חוק החמץ. ראית שהיא נעמה, היא סיכמה את דיון ברור. החמץ? ברור. מי שצחק ושטען שעידית סילמן עזבה והפילה את הממשלה הקודמת בשביל בגלל... תפקיד שרה, בגלל סיבות פרסונליות גריידה, ממש לא. זה היה בשביל חוק החמץ. והנה, בעין שלכם, היא סיכמה את חוק החמץ. האם חוק החמץ יגרום לכם לא להכניס חמץ לבית חולים? לא לכם, למנהלי בית החולים, זה בסמכות שלהם. לקבוע. כן. האם מה לעשות, לתלות שלט פה, לתלות שלט שם. ואפשר למנוע ממנה? להגיד למאבטח לפתוח תקווה כשעזור. אפשר למנוע ממישהו להכניס חמץ לבית בגדול, חולים? בגדול, בגדול, לא. אוקיי. אז היה שווה את הכל, דרך אגב. הנה חוק ש... מה, המאבטח יתחיל לבטוח? לא, אסור למאבטח. אסור למאבטח. לא, אבל לא יוכלו להכניס אולי אוכל מוכן, אלא הקנוי שזה. המאבטח לא יכול להגיד לך לא להכניס חמץ לבית החולים. אם הוא יעשה את זה, הוא עובר על החוק. משמע, אפשר להכניס חמץ לבתי החולים. משמע, החוק... לא יודע, אנחנו נגיע לזה בהמשך. או שזה עכשיו. לא. אפרופו עכשיו חוק החמץ. כן, אתה רוצה עכשיו? נאור שירי וש... אוקיי, נאור שירי וזה. אגב, יש כל כך הרבה חברי כנסת, מיליוני חברי כנסת נורווגים. למה הם לא מנהלים ועדות? כן, מה? לא יודע מה נורווגים. והם סומכים עליהם. אתה חושב? אפשרות. אז הנה, הגענו למקום הרביעי. הבה ונראה את הבטל הלא בלתי מעניין בין חבר הכנסת נאור שירי לחברת הכנסת טלי גוטליב. עיין ערך פסח בה, הנה, במקום הרביעי. אני מרגיש חובה לשוב, כמו בלילה הקודם, או בלילה הנוכחי, ולציין שעדיין לא הוחלף השעון, והוזזה שעה אחת קדימה. כן, מיני ומקצה, טלי גוטליב, לא הוזזה שעה אחת קדימה, ויש לי כבר החשד שמדובר במזימה קונספירטיבית כנגד הפרוגרסיביות של הקדמה. אני בלילה. אז אנא להזיז את השעה אחת קדימה, בבקשה, מיני ומקצה. עכשיו יישב בן אדם בקצה בלי התרסה, יישב בן אדם בקצה ויגיד, אתה לא נכנס עם הלפה, עם הפיתה, עם הוואטאבר. וזה מה שיקרה, וזה יגרור עימותים, ואתם תראו את זה. עכשיו אני רוצה לס... כן, איך הגיע בצד? לא מיני ולא מקצה. לא מקצה, אבל צריך להגיד לא מיני ולא מבי, על עיין ערך רצית. טלי גוטליב. כן, טלי גוטליב. אבל אגב, אני שאלתי אותך... בוא נסביר, היו כאן שני קטעים. בבקשה. שאיחדו אותם. תסביר. אני אסביר, תסביר. היה שעון קיץ השתנה, השעון לא השתנה במליאה. במליאה. על זה הוא דיבר. כאילו, אתם לוקחים לי זמן. החלק השני זה הדיון המהותי על חוק החמץ. כועס נאור שירי, למה צריך לבוא, למה לעשות את זה דווקא, בלה בלה בלה, כמו שדיברנו קודם. כן, על העניינים הללו. וזה אומר לו, מי בכלל רוצה לאכול לפה בבית חולים? מי אוכל לפה בבית חולים בצל? אני הולכה לרחתי לו בצל. מה הקשר בין לפה לבצל? כי כשאתה מכין לפה, אתה שם בצל. חובה. אתה לא שם בצל בלפה? לא תמיד. כאילו, אני כן, אבל זה לא...
לא, כאילו, יהיה חריח של בצל. מהלאפה? של האמבה. אז יהיה לך ריח של האמבה. אבל אתה לא חייב לשים האמבה. אבל למה שיהיה ריח? אתה גם לא חייב לשים בצל. אם מתי לאפה עושה ריח? עושה ריח. לא עושה ריח. מה אתה עושה בפנים? עושה ריח טוב, כי היא חמה, אבל לא עושה ריח של ריח. זה גם היה כזה, יהיה חריח של בצל. חבר'ה, דברים חשובים קורים פה בכנסת, אני לא... אנחנו כתבים רציניים. כן. במה אנחנו מתעסקים? אני רוצה עוד פעם להתעסק במשפט. לא מיני ולא מבי זה של ארץ נהדרת. נכון? כי המונח הוא לא מיני ולא מקצתי. או מקצי, כמו שאומר. מקצי, כמו של ארנק שירי אמר. מה זה לא מקצי? מקצתי. אבל לא מיני ולא מבי אין. זאת אומרת, היא אומרת, טלי גוטליב הרי אומרת את זה כשאני מראיין אותה הרבה פעמים. לא מיני ולא מבי, היא אומרת את זה רק בארץ נהדרת. אולי כן? אולי יש את זה. יש דבר כזה לא מיני ולא מבי? אולי. וואי, אתה נוסטור. אם יש... אני לא יודע איך לעשות אותנו לנסיעה חזרה לניר קוזי. טוב. איפה אבשלום קרו שיגיע לניר קוזי? אני יכול לשאול אותו. מה עושה גוגל? אתה יכול לעשות גוגל? מיני ומבי. יש? לא מיני ולא מבי? קפץ עם מני ממטירה. בגוגל. טוב, ברשותכם נעבור לחבר הכנסת דוידסון. כן, טוב, דוידסון יש לו עניין עם ארומה. טוב, אתה מוציא אותי מריכוז עכשיו. לא, כי... במקום השלישי, חבר הכנסת דוידסון, בבקשה. תבדוק בזה. טוב, בבקשה, חבר הכנסת סימון. נאור, נאור. זה יהיה סרט גדולים. זה שמה זה הספסל האחורי באוטובוס, נכון? בטח, לא, לא, לא. בטח זה השינוי שעה, חמש שעות. מכיר בארומה שאתה מזמין את הקפה? הייתי מסיים את כל הרשימה. מתי יש הפסקת קפה? בעד? ארבע דקות. ארבע דקות. יצחק פינדרוס, הקפה שלך מוכן. אתה עכשיו לא ב-4 בבוקר בפיליבסטר? זה כמו בארומה. 58 עד 59, מי בעד? ארבעה. הייתי פה בוועדה. שמונה. חצי שעה, הם חשבו שאלוהים ידבר. מי נמנע? אין נמנעים. רגע, רגע. אנחנו עוד במיני. טוב, יש ומיני ובי. בי. ובי. ומיני ומקצתי כמובן. יצאנו סתומים, פצצים. אוקיי. הכניס אותנו לפה. לא מיני ובי. אבל זה לא מיני ומבי, זה ובי. ויש דבר כזה. לא מזה ולא מזה כנראה. כן. טוב, בואי נתייחס לזה. אני כבר רואה את ההודעות שאני אקבל. מה, אתה לא יודע מה זה מיני ומבי. כן, חבר הכנסת דוידסון, יש לו גג. הגג שלו זה שהוא משחק אותה כאילו הוא מלצר ויש לו וייבים של ארומה. של ארומה. כן. אגב, המקורי זה היה כזה. שוקופיי. שהיה בבוגראנץ'. לא יודע, שוקופיי. שהיו עושים ככה. וואי, זה ישן. נכון? כן. אז זה היה הפעם. אבל הוא בעידן נוכחי. חומר רצון. אגב, מי שלא מכיר את חבר הכנסת דוידסון, הוא איש של הרבה גימיקים. כן, מאוד. כל הזמן הוא מוציא משהו. קורא אגפים, מוציא דף, זה ככה. או כמו שבארץ נהדרת אמרו, יש לי נאום. יש לי נאום, אבל אני משאיר אותו בצד. שזה, כאילו, זה הנאום, אתה מבין? אתה נאום מתחיל בזה שיש לי נאום. אני אשאל אותו אם הוא כותב נאומים, משהו איזו. זה חלק מהנאום. זה חלק מהנאום. זה הנאום. זה הנאום. זה מה שכתוב בדף. כתוב בנאום. יש לי נאום, אבל אני שם אותו בצד. כך מתחיל הנאום. יפה. שאגב, זה גג שאפשר לעשות אותו פעם, פעמיים, אבל לא אלף. לא עשרה. כן, בדיוק. אז עכשיו ברשותכם, אחרי שצחקנו ועשינו ארומה, גם לנו יש נאום וליינאפ, ואומר לנו למה לעבור. בדיוק. אנחנו במקום השני כעת. שמו לב שהיום עקיבא לא איתנו? נכון. הוא לא מוזכר בכלל. כי איזה שקט. כן, אבל נוכח נפקד. חנוך, מה שנקרא, נפקד באירוע הזה. בואו נלך למקום השני, גבירותיי ורבותיי, ראש הממשלה בנימין נתניהו. איזה ביקורת אנחנו מעבירים. כן, תמיד. שרק יומיים לפני כן אמר, לא אעצור את החקיקה, כי אם אעצור זה לא יסייע וזו תהיה קנייה וכן הלאה. עוצר את החקיקה בעקבות המחאה במקום השני. הקנייה. הקנייה. שיש אפשרות למנוע מלחמת אחים בהידברות, אני כראש ממשלה לוקח פסק זמן להידברות. אני נותן הזדמנות אמיתית להידברות אמיתית. אנחנו עומדים על הצורך להביא את התיקונים הנחוצים במערכת המשפט וניתן הזדמנות כדי להשיג אותה בהסכמה רחבה. זו מטרה ראויה מאין כמוה. ולכן מתוך אחריות לאומית, מתוך הרצון למנוע את הקרע בעם, החלטתי להשהות
להשהות בהי את הקריאה השנייה והשלישית של החוק במושב הזה של הכנסת. יש רגעים כשאפשר לעצור. אדוני ראש הממשלה, איכן היית? איכן היית? הרי כל הזמן הזה היית. גם, אפרופו נוכח נפקד, בין היתר בגלל שטענת שאתה לא יכול בגלל היועצת המשפטית לממשלה, הכל בסדר, אבל באו אליך, אמרו לך, את זה אתה יכול לעשות, להחליט, לעצור. זה אפשר. ולהביא את הדברים בהסכמה. להידבר אפשר. זה יכול להיות לפי היועצת המשפטית לממשלה. אבל לא עשה את זה, ועכשיו נתניהו עשה כאן טעות טקטית שהפכה מהר מאוד לטעות אסטרטגית בדיוק. כי ההחלטה לפטר את גלנט הייתה החלטה ממש כמו שליפה מן המותן. יאמרו מי שיאמרו, לא הייתה לו ברירה אחרת. שר שיוצא נגד הממשלה באופן כל כך בוטה. שהוא לא נמצא כאן. שהוא לא נמצא, זאת עילה לפיטורים. יש בזה משהו. אבל הדברים נעשים באווירה מסוימת. והחלטה כזאת, בנקודה הזאת, הרי למעשה, בוא נאמר את האמת. ההחלטה לפטר את גלנט היא מה שגרמה בסופו של דבר לעצירת החקיקה. אלמלא היה מפטר את גלנט או מחכה וממתין, יכול היה להביא את החקיקה והיא כנראה הייתה עוברת גם. דיברו השבוע על הפגנות ספונטניות. ראש הממשלה התייחס בהפגנה, בנאום הזה, על הפגנה ספונטנית של הימין. אז עזוב את זה שזו לא הייתה הפגנה ספונטנית, נערכו אליה, זה בסדר, אבל מהיום להיום. מהיום להיום. אזור היה מתחס, ספונטני. ההפגנות שהיו בערב של גלנט, אלו היו הפגנות ספנטניות שהוציאו בן רגע אנשים החוצה. נכון. אז הם יגידו לך, מה, כבר יש להם קבוצות וואטסאפ מוכנות. אין בעיה, אבל אנשים לא נערכו לקום ולצאת מהבית. ברור, ותוך שעה, כי הרי הייתה ב-8 הודעה על הפיטורים, ב-9 כבר אנשים יצאו. זה כבר הפגנות בירושלים, בתל אביב, בכל המדינה. ואני חושב ש... ואגב, ואחר כך מה שהוביל בסופו של דבר, שזה אולי הקש ששבר את גב הגמל, בסוף זה השביתה של המשק. גם שביתה, סלח לי שאני אומר, היא עשתה הרבה מאוד זה, אבל זו שביתה שערורייתית. כן. מהרגע להרגע, לסגור את נתב"ג. אין המראות. אין המראות. אין המראות, אנחנו יוצאים לשביתה, לא הרבה עשרים. רגע, אנחנו בשדה תעופה, כן. אבל לא, אין המראות. שערורייתי לכל דבר, אבל זה בסופו של דבר, נתניהו, שתמיד היה רואה 3-4 צעדים קדימה, לא ראה פה רבע צעד קדימה. הפיתורים של גלנט, אפשר להגיד, עצרו את החקיקה של הרפורמה. יש טוענים בימין של איך תדע אם בכלל תחודש. תחזור, כן. ותצליח לחדש אותה מההתחלה. למרות שאנחנו רואים הכל, השיחות התחילו. נכון. לפחות עכשיו מדברים. זה גם נכון. הם מתחילים, מניעים את הגלגלים לדבר. למרות שבצד אנחנו רואים מעשים שאיך נאמר, לא נראה שהם רוצים לדבר. כן. בין אם זה ההודעה של יריב לוין שהוא שולח לתומך, שאומר לו, אנחנו נעביר את הרפורמה ואתה שומע במושב, את הדיבורים. במושב, בכנס הבא. כן, אתה רואה את הדברים האלו. זאת אומרת, יש דיבורים עם הרבה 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 חשד. אפרופו השביתה שהייתה, ועמיתנו מיכאל שמש, ראית את הפרסום שלו? כן. של נתניהו ושר רעייתו, היו מעורבים, ניסו לתאם את השביתה הזאת, זה טוב. ואז פנחס עידן אומר, אני חשבתי שזה רק שעה, שיהיה לחץ של שעה, כן. והכל יהיה בסדר. אבל... לא חשבתי שנתניהו, אמרו לי נתניהו נועם עוד שעה, לא חשבתי שהוא ינם בשמונה בערב. זה בן אדם שלא מכיר את נתניהו. אני הגשתי בין 8 ל-10, אמרו עוד חצי שעה נתניהו נואם, נאם בסוף ב-8 בערב. אנחנו ידענו, הבנו את זה. הבנו שזה יקרה, שירצר אותה הפגנה וזה. בדיוק. פנחס, אתה מכיר אותו, בחיית. יש ניקוד. כן, בוא, גם להתאמם קצת, לחשוב שזה עוד שעה ביבי נואם. טוב, עכשיו הולכים למקום הראשון, שאני חייב לומר את האמת, צפיתי בו, אני חושב 20 פעם. מגיע לו את המקום הראשון. בי פאר, הוא קרא אותי מצחוק. הוא בפאר מהמקום השני ומהמקומות אחרים. עכשיו תראו, ראינו הרבה נאומים למליאה ריקה. כן, אבל רגשניים מאוד. כן. שעומד יושב ראש הממשלה ב-40 חתימות, ומתיחים בו דברים קשים מאוד, ומסתכל לי בעיניים, ודברים כאלה. כזה הפער בין הרטוריקה, מלאת הפאתוס, לבין העובדה שאין אף אחד במליאה. במקום הראשון, חברת הכנסת מיכל שיר. מגזים, שולח את המפגינים, שולח מפגינים, לאן אתה קורא להם? ועוד אחר כך אומר בזהירות, לא, שלא ישפך לכם פה דם, לא, תגיד לי רמת הצביעות שלך, עד איפה היא מגיעה? חוסר האכפתיות שלך לעם שלך, עד איפה הוא מגיע? ואתם הליכוד נותנים לו לעשות את זה, אתם אשמים כמו כל אחד ואחד שיושב בספסלים האלה של הקואליציה. אתם כתם! כתם! תודה רבה. תנו לה לשתות מים אולי. מים להפיל אתכם, מושחתים! לשתות מים. מה נאמר או מה אומרים? לא אומרים. לא מיניהו, לא אומרים. תראו, בואו נעשה רגע לעשות סדר, מה שנקרא. הנאום הוא נאום נוגע ללב, יוצא מתוך הלב.
מוגזם מאוד. תראה, תראה, יניר. מיכל שיר, חברת הכנסת שיר, רצתה לנאום את הנאום הזה מדם ליבה, מתוך הבטן מהקישקי. יש שמה שאין אף אחד במליאה? לא. אבל להצביע על הכיסאות, אתם! כתם! כן! ואתה יודע, אנשים מסתכלים על המושב, איפה יש כתם? כי אין אף אחד. עכשיו, היו שמה, בירכתי המליאה, ראיתי איזה דוד ביטל בהתחלה, אבל ראיתם את התמונה בסוף של הבמאי שלנו, של ערוץ כנסת, שמראה לכם שאין אף אחד שיושב... בטח, אגב, לא נתניהו. הבמאי חיפש למי מדברת. כן, אבל גם יש את הקטע שמדברת לנתניהו, תראו את הקטע הארוך. אתה, זה יהיה עליך. הוא לא שם. הוא לא שם. עכשיו, אפשר להגיד, אדוני ראש הממשלה, ולשאת אליו דברים, אבל... התנועה למקום ישיבה שלו, שהוא לא שם. למיכל שיר היה קטע עם נתניהו גם בעבר. היה לה קטע איתו. כן, נכון. שראינו ברח. הוא ברח ועכשיו בסוף שם. הנני כאן. ואני רק רוצה להגיד עוד דבר אחד, לגייס פאטוס זה טוב, אבל צריך עניין של טיימינג, כן? צריך שזה יהיה אירוע מספיק גדול. עכשיו יכול להיות... אני מוכה על הביקורת. תמחה, תמחה. אבל אני רק רוצה... אני רוצה עוד קטעים כאלה. זה נכון. וזה אתה צודק. אני לא מוכה. אני לא, אין לי ביקורת. מצוין. אגב, שכן ירבו קטעים כאלה. ויכול להיות שבהפוך על הפוך מיכל שיר גאונה. כי היא עשתה נאום שהפער בינו, בין מה שקרה במליאה לבין מה שקרה בדוכן היה כל כך גדול, שזה גרם לכולם להתייחס, והשמיעו שוב ושוב ושוב את הנאום שלה עם המסרים האלה, המסרים הקשים האלה. אגב, זה גאונות. זהו במקום הראשון שלנו, ואנחנו עוברים לפנינה. בבקשה. פנינה פנינתית. הכי פנינה שיכול להיות. הכי פנינה שיכול להיות. שר הביטחון. ואימו. בבקשה. יש לך שכל ואומץ, ואני מאוד אוהבת אותך. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר, אמא. העיקר הבריאות והכל יהיה בסדר. יופי, יופי. שיהיה משהו טוב, תצלצל לי. תודה, אמא. תודה רבה. טוב. נשיקות. המון נשיקות. ביי, אמא. איזו אימא, איזו אימא. כמעט הרמטכ"ל לשעבר. כן. אלוף. יש לך שכל. איזו אימא. באמת, קוראים לי אימא פרומה אגב. בטוקה. באמת, אתה יודע, מסכנה, רואה את הבן שלה מפוטר ככה, רואה מה קורה במדינה באותו רב שהבן שלה מפוטר. רואה את הבן שלה הולך נגד... הבייס, שנקרא, נגד האינטרס הפוליטי. אני ליבי עם האימא. עם כל אימא באשר אימא. אגב, אחלה אימא, וכזאת שיודעת גם להרים לבן שלה בדיוק בנקודה הנכונה. יש לך שכל, שזה מאוד מאוד חמוד, וגם אנשים מבוגרים צריכים פתיחה לשכם מאימא שלהם. זה מאוד מאוד יפה. זו בהחלט הפנינה שלנו. אנחנו מקדישים אותה לאימהות. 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 איך קוראים לאימא שלך? שר. שר. מקדישים את זה לשרה. ולכרמלה. ולכרמלה. אליכם. חכים לשיחת טלפון, שתגידו, יש לך שכל. נדב אלימלך, יש לך הרבה מאוד שכל. נרכזים. אני מאוד מודה לך. לחיצת יד לא ברורה לי, זה לא קרה אף פעם. אנחנו נסיים את התוכנית עכשיו, את הסרטים, איפה זה הגיע? אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא, תרצו או לא תרצו. נסכם לכם כל מיני... חג אביב שמח! איך אמר ראש הממשלה? תתווכחו עם המשפחות, אבל לא יותר מדי. נכון, תתווכחו, תמשיכו להיות ביחד. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להיות ביחד ובסדר. אגב, איפה אתם בסדר? אצל אמא שרה. אצל אמא שרה? בקיאה ביעקב. שלום, תעשו חיים. ביי.